נציב יום, נועם, ברוך, בן הדסה ואשתו, יזכו לקרבת השם, בריאות הנפש והגוף, שפע רב רוחני וגשמי, ונחת מכל צאצאיהם, שיהיו הצדיקים, צדיקים, יראים ושלמים, זיווגים לכל הרווקים, בעיתו ובזמנו, וכל הילדים הנשואים, יזכו לשלום בית אמיתי, אמן. אנחנו עכשיו נמצאים הייתי בשושן, חלק ד'. ליל ט"ו בניסן, ערב הפסח, יום י"ד בניסן הגיע, והיה זה היום השני לתענית שגזרה אסתר. בלב חרד עסוקים כלל ישראל בביעור חמץ ובשרפתו, חבורות חבורות נאספו בחצרות הבתים, עמלים תוך כדי התענית בלישת ואפיית המצות. בארמונה של אסתר הורגישה תכונה נוספת, בעוד המלכה השרויה בתענית משתפכת בדמעות שליש באמירת התהילים ובתפילות הנזעקות מקירות ליבה הטהור, עמלו משרתיה על הכנת סעודת פאר מלכותית המיועדת לשלושה אנשים בלבד. מיטב השפים, יהודים בעלי אומנות בישול ייחודית, גויסו לעריכת התבשילים. הוטלה עליהם משימה קשה, הכנת מעדני יוקרה מלכותיים נטולי רכיבי חמץ כלשהם. מיני המאפה והלחמים הוכנו מבצק שנילוש במי פירות ללא תערובת מים כלל. גם השמן והחלב מתוצרת יהודים בלבד. לעת ערב התכוננה המלכה לפגישה הגורלית עם אחשוורוש. מעולם לא התייחדה איתו. תמיד היא שיגרה את השדה בדמותה. אך הפעם אין מנוס. היא נאלצת להופיע בפניו בעצמה. כשהיא מודעת לסכנת החיים אליה היא מכניסה את עצמה. אך לא זהו הדבר שמטרידה. הדאגה לשלום אחיה גזלה מנוחת נפשה. האם תצלח שליחותה להצלתם? כדרכם של הצדיקים תולה את ביטחונה בשם, בלפיכך אינה נרתעת ממראה פניה שהוא עם ומיופייה שנעחר מחמת הצום הקשה. מתפללת שגם כך ייתן השם את חינה בעיני המלך. היא צמה 70 שעות, לא 72, בשביל שזה לא יהיה יותר מדי. מאידך, הצום הארוך במסירות נפשה לקדושת השם גרמו לזיכוך הנשמה והעלו אותה למדרגות גבוהות. מעודדת, חשה בקרבה עצומה אל השם וברוח קודש השורה עליה. עם נטות החמה מערבה והתקדש החג ליל ט"ו בניסן, יום שלישי ליציאת רצי המן, יצאה אסתר מארמונה, שמה פעמיה למשימה המסוכנת הרת הגורל. התלחשויות פקידי ארמון הנשים המשוכנעים כי המלכה גוזרת על עצמה גזר דין מוות הגיעו לאוזנה. איך היא מעיזה להיכנס לארמון ללא רשות? המלך לא יוותר, היא לא תחזור חיה. כדרכם של גויים תרגמו את המצב להפקת תועלת אישית. התכשיטים שלה שווים המון עתק, המלבושים מרוקמים זהב יהלומים, הון תועפות, נבזוז אותם ברגע שהיא תיהרג. תגרה פרצה ביניהם, כל אחד כבר טוען לזכות ראשונים על פריט זה או אחר. לבסוף הגיעו לפשרה, נחלק בינינו את הכל שווה בשווה, ועל פריטים ייחודיים נפיל גורל כמו שעשינו עכשיו. מילות תפילותיה המשיכו לרחש, יחלקו בגדי להם ועל לבושי יפילו גורל. פסוק מתהילים. בליווי נערותיה היהודיות יצאה לדרכה מסוכנת אל המלך ההפכפך הבלתי צפוי שכבר הוציא להורג את אשתו הראשונה. הצום הממושך, המתח העצום התישו את כוחותיה. נערה אחת תמכה בימינה ורעותה אוחזת בשובל גלימתה מאחור. גומעים את רחוב בית הנשים המוליך אל חצר המלך החיצונה. משם אמורה להיכנס לחצר הפנימית, המקום שבו מרחפת אזהרת מוות מוחשית אל הבא אליו.
ביודעין תופפה את צעדיה ומלחשת ללא הרף פסוקי תהילים הגורמים להרגשת קרבה אל האלוקים. כשהגיעה לקצה החצר נחמץ ליבה, ביתן העבודה זרה ניצב בתווך בין שתי החצרות, מאלץ את כל הנכנס לעבור דרכו. מקום טמא שאינו מבשר טובות. החשש התעמת, בהיכנסה לביתן הצלמים גבר הקטרוג בשמיים, עוון צלם נבוכדנצר שהשתחוו היהודים לפני כ70 שנה צף ועלה. הצדקת חשה שהשכינה שליוותה אותה מסתלקת ממנה, עיניה דומעות, נישאות למרום בתחינה עמוקה. אלי אלי למה עזבתני? הרי לא מרצונם עבדו ישראל לצלם, ואני גם לא מרצוני נכנסת לכאן. חרף חולשתה הרבה עקב הצום הממושך חצתה את הביתן הענק במרוצה. ברגע שהכלה יצאה דרך השער השני ומצאה עצמה בחצר הפנימית. עכשיו עליה להתמודד בסכנות מוחשיות. הדרך לארמון נמתחה מתחת ל7 שערים גדולים החוצים את הרחבה הענקית ל7 חצרות זו לפנים מזו. כל שער מאובטח בחיילים קשוחים מהירי תגובה מצווים. הנכנס ללא רישיון יהרג ללא היסוס. היה עליה להטעות את השומרים. היא שיבתה לעצמה רשת פנים שלווה, בנינוחות מעושה עברה שער ראשון. השומרים נבוכו, לפי ההוראות הם צריכים לחסל אותה, אבל זה המלכה. מסתבר שהיא נקראה על ידי המלך. עיניהם ננעצו בה במבט חודר, כדי ללמוד מהרשת פניה האם היא מצוידת ברישיון. הטבעיות שבה היא נכנסה ששכנעה אותם שהיא קרואה אל המלך, וקרעו ברך לפניה והכל בסדר. התכסיס הצליח ב3 שערים ראשונים. בזריזות החלה לחצות את החצר הרביעית. כשהגיעה לאמצע נעלמה דום. הפתעה בלתי צפויה נגלתה לעיניה. המלך שבעונה זו של השנה רגיל לשהות בתוך הטרקלין, בחר הפעם להתיישב בלובי הפונה לחצר לשאוף אוויר צח. עיניו שוטטו בין פרחי הנוי המרהיבים ונפלו על הדמות הבלתי צפויה שהעיזה להפריעו. למרות הקטרקט שהיה לו בעיניים שהעיב על ראייתו, הוא קלט מיד שזו אסתר הנכנסת ללא קבלת אישור. הפנים התעוותו בחמת זעם, מסגירים את מחשבותיו. עזות פנים? איך היא מעיזה להיכנס לכאן כבתוך שלה? כמה היא רחוקה מצניעותה של ושתי. היא לא באה אפילו כשקראתי לה. הוא קורא לזה צניעות. וזו מעיזה לבוא ללא שום רשות. העיניים הבוערות בזעם אין קץ הוסטו ממנה בצעד הפגנתי, הראש הוסב הצידה, משדר בחדות חוסר שביעות רצון, הוא לא חפץ לראותה. שומרי הפתח שהם אמונים למקרא בעותיו שלפו את החרבות, נכונים להסתער. גם אסתר קלטה מבע עיניים רצחני, הבינה שהשליחות נכשלה. גרונה השתנק, לשונה דווקא לחיקה ביובש פתאומי, פרי הפחד המוחשי. ראשה צנח אין אונים על צוואר הנערה של צידה, ובטרם תתעלף פצתה צדקת את פיה בתפילה, באמונה שאפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל יתייאש מן הרחמים. ואתה אדוני אל תרחק, איילותי לעזרתי חושה, הצילה מחרב נפשי, מיד כלב יחידתי, הושיעני מפי אריה ומקרני רמים עניתני. התפילה זכה בקעה רקיעים.
בן רגע התהפך הכל. מלאכי רחמים זקפו קומתה והוסיפו לכן. מלאך שלישי סתר על פניו של אחשוורוש והטה את פניו עד שהביט אליה. לפתע חשני נוח. הערפילים שעממו את ראייתו התבהרו מזיו קדושתה, וכעת נראתה לו באור אחר. הפנים זהרו בזוהר אלוקי רוחני כל כך שלרגע פרחה ממנו נשמתו. כשהתאושש זינק ממקומו אפוף רחמים, שרביט הזהב המהווה את אישור הכניסה הושט לעברה. היה זה נס ברור שהשרביט שאורכו כמטר התארך כל כך עד שחצה את המרחק הרב שהפריד ביניהם. לפי כללי החוקה עליה להושיט ידה ולגע בראשו, אבל האיברים שלה היו כמשותקים. התענית הארוכה לאחר ההפלה שעברה התישו את כוחותיה לחלוטין, והמלאך מיכאל ירד אליה והסיט את ידה אל השרביט. מה זה? אחרי התענית היה לה הפלה. אז כתוב במדרש, ותתחלחל המלכה, הפילה את עוברה. המלך קלט את חיוורון פניה. מדוע את מבוהלת? הדרישה לרישיון כניסה כלל אינו חל על המלכה. ככה הוא הבהיר וקבע, כיאה להפכפנות המפורסמת. זה לפיד והיפוכו. אסתר המותשת לא יכלה להשיב. ראשה צנח שוב על כתף הנערה המלווה. המלך לא ידע את נפשו, קרקר סביבה, מודאג בעליל. מדוע אינך עונה לי, אסתר המלכה? מבין אני שבקשה כה חשובה יש לך, שהסכמת לסכן חייך עבורה. אני מבטיח, כי פרט לבניין בית המקדש, שנשבעתי לצרי ירושלים שלא אבנהו, אני מוכן למלא כל משאלותייך הפרטיות. המילים האחרונות הודגשו. רומז בעדינות שלא תבקש שום דבר עבור היהודים. הוא עוד לא יודע שהיא יהודיה. אסתר המתאוששת קולטת את הרמז, ממילא לא חשבה לדבר על כך כעת. אדרבה, אגרום לו לחשוב כי גם אני נגד היהודים. אני אזמין את צורר היהודים בעצמו אל המשתה. זה יהיה טוב מאוד הרבה בחינות. יש פה את כל המקורות, מה שכתוב במגילה. אני לא נכנס לזה, אבל תראו במגילה, דף ט"ו, כל הסיבות והחשבונות שהיו לה. מפציר המלך, אמרינה את בקשתך. אסתר נושאת עיניה לשמיים. לא חפצה לגלות למלך את המבוקש האמיתי, כי המלך הפכפך. בנקל יוכל המן לשנות את דעת המלך שוב. לכן צריך לצוותם יחד. ואז, ברגע הנכון, להסית את המלך נגד המן בפניו. מבלי שהוא ימצא זמן לשנות את הגזרה שתונחת עליו. בקשתי אחת, הכנתי למענך משתה מיוחד. אנא בוא הלילה אל המשתה, יחד עם השר הבכיר, המן. המלך מצמץ בעיניו, נורת הזהרה נדלקה במוחו. מדוע היא מזמינה את המן? האם מתרקם משהו נגדי? אך לא, היא הדגישה שהמשתה הוא לכבודי, והיא גם אמרה יבוא המלך בלשון יחיד. אבל עליי לנקוט צעדי זהירות, כי ראוי לצמצם את הכבוד לאיש המסוכן. הוא ממטיר פקודות למשרתים, מהרו את המן למשתה. תריצו אותו מיד לבוא, טרם מתקלקל האוכל. ותדגישו לו שזו פקודה
ולא הזמנת כבוד. למרות זאת, ריחפה עננה על פניו, בעודו מתרווח על כיסאו מול שולחן המשתה המפואר, הפך בדעתו השערות שונות. מה הסיבה להזמין אישית את המן? המתין בציפייה דרוכה לבואו, והלה נכנס מדושן עונג, מסיר את כתרו הכבד ומניחו על שולחן השירות בזחיחות אופיינית. לתדהמת המלך התרוממה המלכה ממקומה והניחה את כתרה ליד כתרו. זאת הייתה מחווה גדולה ועצומה שיכולה להתפרש כיחס של קרבה. זיק חשדני נדלק בעיני המלך. למה היא עושה זאת? מדוע היא מגלה אליו יחס לבבי? הקינה החלה לפעפע בו, אבל המשתה חימם את לבבו. משום מה הרגיש להוט להשביע את רצון המלכה. מעיף אליה מבט ונחרד. המלכה מותשת מן הצום נראתה חולה, והיא לא מכניסה דבר לפיה. במאמץ לרומם את רוחה, מפגין לה יחס לבבי אוהד, מעודד אותה לשאול בקשה עבור עצמה וגם עבור אחרים. כעת כבר אינו חושש שיתבקש עבור היהודים, הרי הזמינה למשתה את האויב הגדול. הייתה זו הזדמנות פז, אך הצדקת חשה כי עדיין לא הגיעה העת להפליל את הצורר, כי היא לא קיבלה רמז שמימי. הופעתו של הרשע כשהתליון של עבודה זרה משתלשל מצווארו הרחיקה ממנה את השכינה. אין לה ברירה אלא לבקש אותם לבוא למשתה נוסף, ואולי למשתה השני יגיע ללא התליון הטמא, ואז יתקבל את הסימן המיוחד. אכן יש לי שאלה ובקשה. שאלתי ובקשתי זה שתבוא למשתה נוסף שארוך מחר בערב, ובקשתי עבור המן שיוכל גם הוא להשתתף במשתה שאעשה לכם. כשהיא מזמינה את המן, היא יודעת שהיא מכניסה את עצמה לסכנה גדולה. אם יחשוד המלך שיש לה דבר סתר עם המן, לא יהסס לפעול נגדה באמצעים אכזריים. אך המהלך היה מאוד מחושב. אדרבה, יחשוב נא המלך שמתרקם דבר ביני לבין המן, תתעורר קנאתו ושנאתו על המתחרה, בחרון אפו יהרוג את אחד משנינו. היא גם הייתה מוכנה שיהרוג אותה בשביל הצלת ישראל. בגלוי הוא לא יוכל לעשות אותו. למה? כי אין לו עדיין ראיות לחשדות. ואז הוא יסבב איזה מוות שיראה כתאונה סתמית, כמו שנוהגים בארצנו. ובכך תתבטל גזירת המן. החוק קובע כי מיתה של אחד מגדולי הארמון כתוצאה מכוח עליון מוכיחה התנגדות שמימית למהלכי המלכות, ולפיכך מתבטלים מיד כל החוקים שהתקבלו לאחרונה. זה יש בהרבה מלכויות כזה דבר. וגם היא רצתה ששאר השרים יקנאו בהמן. למה? כי אז לא יבואו לעזור לו בשעה הקריטית. מה הם צריכים? שיהיה להם אחד מעל הראש. וגם היא רצתה שהיהודים לא יסמכו עליה ויתפללו לשם, כי יגידו מה זה, מזמינה טוב. מאידך תהווה הזמנה הזאת גם מסר ליהודים להתחזק בתפילה ולא יפתחו באחותם בבית המלך שמזמינה את סנוואר, מזמינה את צורר היהודים למשתה. אחשוורוש נראה כחוכך בדעתו. כדי לשכנע אותו מוסיפה אסתר פיתוי מרתק. היא אומרת לו, כבר 5 שנים אתה מבקש לדעת מה מוצאי. מחר אני אגלה לך. איי איי איי. עכשיו הוא חייב כבר לבוא. כפי שצפתה, התלקחה הסקרנות של המלך להוט לדעת מה המוצא של מלכת פרס. והוא גם
חייב לקיים את אשר הבטיח. בכובד ראש הנהן בראשו להסכמה למשתה הנוסף שיערך מחר. זה היה במוצאי יום טוב. לאחר קידת נימוס, סב לארמונו בדומיה, צופן מחשבות נוגות הטורדות את מנוחתו. מדוע הזמינה אותו שוב? הפעם היא אמרה שהמשתה נועד עבור שנינו. וואי וואי וואי. בעוד המלך נוצר את חשדותיו בליבו, יצא המן מהמשתה עם גאווה מרקיעה שחקים. אין כמוני בעולם. זו פעם שנייה שהמלכה מזמינה רק אותי למשתה עם המלך. אכן המלך והמלכה חולקים לי כבוד רוזנים. אין בתבל כולה גדול ממני. בראש מורם חוצה את רחבת החצר הפנימית, מפזם לעצמו פזמון עליז. מעולם לא היה לי יום שמח כזה. כשהגיע לחצר החיצונה, הוא נופל ליבו וגאוותו נפצעת. את מי הוא פוגש? את שנוא נפשו מרדכי יהודי. עומד שם עם גדוד ילדים ששומעים בצמא את השיעור היומי ויושבים מולו. הגאוותן מתקרב, מצפה לקורטוב כבוד מצד היהודי. בתגובה מושיט לו מרדכי רגל ימין ורומז לו על כתב העבדות שעליו הוא חתום. חמת הצורר התלקחה. אני לא יכול לסבול זאת. גם כשהוא רואה אותי בשיא גדולתי, איננו מכניע עצמו לפניי. אותת לחיילי משמר החצר, הללו מיהרו להתנפל על התלמידים, כבלו אותם בשלשלות ברזל, העמידו אותם תחת משמר כבד. המשמעות הייתה ברורה, 22,000 ילדים מועמדים להוצאה להורג. המחזה המצמרר שימח את לב העמלקי שחיכך ידיו בהנאה. לא אמתין עד חודש אדר. באלה אני חייב להתנקם תכף ומיד. אני לא אכסיל כמו פרעה שהמית רק את הזכרים. הטיפש ההוא לא הביא בחשבון שהנקבות שישארו ינסו ויולידו שוב את העם היהודי. אני אשמיד את כולם. התוכנית מאוד מסודרת. יש לי מסורת מסבא עשיו שהצלחת היהודים תמונה בלימוד תורתם. רק כאשר נצליח להשביט אותם מכך, נצליח נגדם. לפיכך, עליי לגייס אותם לצבא, עליי להשמיד בראשונה את התלמידים. תיפסק תורת ישראל, ואוכל לעשות במרדכי ובשאר היהודים כרצוני. לולא החשש מתגובת המלך, הייתי משסף את הרב שלהם בחרבי כבר עכשיו. אבל אני לא אנהג בפזיזות, אכנס את יועציי, והם ידעו להנחות אותי איך לשכנע את המלך בנחיצות המתתו. 365 יועצים הוזמנו מיד. כל אחד מהם שולט ברזי הכישוף של כל יום מימי השנה. גם זרש אשתו נקראה להתייעצות. היא הרי ביתו של תתנאי, מושל מחוז נהר פרת, בנו של רב שקה, היהודי המומר. ודאי היא מבינה בענייני יהודים. מלבד זאת, היא שולטת ברזי הכישוף. ברמת הכישופים שלה עולה על כל היועצים ביחד. בעוד המן מזמן ידידיו, בתוכם חרבונה, שלישו האישי של המלך, כינסה זרש את ידידיה, ועל הפרק סוגיית הריגתו של מרדכי. במתן פומביות ופרסום מרבי, המן נטל את רשות הדיבור. כידוע לכם, מזלי גבוה מאוד, אין ספק שאוכל להתגבר על היהודי הזה שהם קוראים לו קדוש. והחל לגולל בפניהם את מעמדו המכובד בעולם כדוכס בכיר. הוא מתאר בהרחבה את עושרו הרב, חושף בדרמטיות, כי מלבד בנו שמשי, המשמש כסופר אישי של המלך, ומלבד 10 בניו המפורסמים, שליטי מחוזות ברחבי הממלכה, הרי שיש לו עוד 208 בנים, שאיש אינו יודע מהם.
אפילו לא זרש אשתו. סך הכל יש לו 219 בנים. גם בארמון עצמו המעמד שלי גבוה מאוד. המלכה עשתה עמי מחווה ששום שר לפני לא קיבל. הנני מוזמן בלעדי למשתה שהיא עורכת לכבוד המלך, וזה לא מקרה חד פעמי. היא כפלה זמנתה, גם למחר אני מוזמן למשתה בלעדי עם המלך והמלכה. לוי ידוע לכם שהמלכה מכירה בי כאדם חכם במיוחד ובעל השפעה על המלך, אפילו יותר ממנה, וברור לי שברצונה לבקש דבר מהמלך, והזמינה אותי כדי שאני ארצה אותו למלא בקשתה. אין לכם מושג כמה היא מעריכה אותי. ברור לי שתהיה מוכנה לעשות כל אשר אבקש ממנה. מבינים אתם איפה את הצער הגדול שיש לי מאותו מרדכי יהודי? לא די שהוא לא משתחווה לי, הוא מתנהג אליי כאילו הייתי שקוף, השקופים. אלא גם אם אעבור לידו בעת שהוא כפוף, מיד הוא מזדקף, כדי שלא יצא של חשד שהוא משתחווה לי. וכשאני מבקש ממנו את הכבוד המגיע לי, הוא נוהג להשפיל אותי בהצגת שטר המחירה. בגללו אני לא יכול ליהנות מהחיים, אין לי סיפוק, אפילו מסעודת שינה עם המלך. ותמהני איך הוא מצליח להתחמק מכל הכישופים הרבים שטמנתי לו. גם התוכניות להרוג אותו בסתר, כשם שעשיתי לדניאל שלהם, עלו בתוהו. אמנם בבעיטה אחת אני יכול לחסל אותו, אך רוצה אני להעמיד אותו באופן פרסומי, שידעו כולם מה קורה למי שמעז למנוע כבוד מהמן. בתנועה דרמטית, החווה כלפי חגורת העור הרחבה הבא הוא אזור, שם יש את שמות אוצרותיו הרבים החקוקים עליה. תראו את רשימת אוצרותיי. אין בעולם עשיר כמוני, אך כל זה לא מנחם אותי. בגלל היהודי הזה, תנו לי עצה, מה הדרך הטובה להיפטר ממנו? רשות הדיבור ניתנה לזרש, המכשפה הגדולה מכולם, שמבינה בנסתרות. ההסברים שלה נשמעו הגיוניים, קולעים אל המטרה. אין ספק כי מזלו של מרדכי גבוה מאוד, והמזל הזה עמד לו להינצל מכל תוכניות ההתנגשות שזממת לו. גם כישופיך לא יצלחו עליו, מאחר והוא נמנע על אנשי הסנהדרין שהם בקיאים בענייני כישוף. לכן הוא יודע לנטרל את כל כישופיך. עליך להעמיד כנגדו אדם בעל מזל מרומם ממנו, או רק הוא יוכל להתגבר עליו. המן שואל, למי יש מזל מרומם יותר ממני? אין בעל מזל גבוה יותר מהמלך. עליך להסיתו, להתנכל אליו. כאשר תקבל את האישור, כפות אותו בידיו על מרומי העמוד, בהיותו תלוי, כשרגליו באוויר הוא לא יוכל לבצע כישוף. אז תוכל להורגו בכל מיטה שתבחר. הדברים עוררו התלהבות, בזה אחר זה ירו כל הרשעים את הגיגיהם, נצליף בו חיצים רבים כמטווח מטרה, נחתוך את החבלים שיצנח אל מותו. אני מציע להבעיר מתחתיו אש ולשרוף אותו חי במרומי העמוד. והמכשפה ציננה את ההתלהבות של הכנופיה. ההיסטוריה מלמדת שהיהודים הצליחו להינצל מכל מיני סוגי מוות. צריך לאתר מיטה ייחודית שלא נוסתה עליהם עד כה. היועצים הננו בראשם, זה ממש דברי חוכמה, מחניפים בהתפעלות, ומיד החלו לשחזר את ההיסטוריה. אחרי דיונים רבים הוברר שרק מיטה אחת עדיין לא נוסתה על היהודים, תלייה. המרשעת התלהבה, מצאנו פתרון, נשאיר אותו כפות על העמוד עד שימות. תזמין בעלי מקצוע שהכינו עמוד לתלייה, בעל העמוד הזה להיות מקשה אחת ללא חיבורים,
עשוי עץ, בגבוה בדיוק 50 אמה, כדי שננתק את היהודים מ50 שערי הקדושה שלו. ככה אמרה בידענות. כלוחשת סוד הוסיפה בזהירות, היזהר שאתה לא תתעסק עם העץ באופן אישי, כך שבמקרה של הסתבכות ניתן יהיה להטיל את האשמה על אחרים. ולא אתה עשית. המן ניתר ממקומו בהתפעלות. יודעים אתם, פתרון זה תואם בדיוק את החלום שלי. אני ראיתי את מרדכי פורח מעל ביתי. כעת התגשם החלום. מניין נשיא קורת עץ כל כך ארוכה? הקשה המן. עיני היועצים שוטטו אל קורות הבית המחזיקות את התקרה. הנה מעלינו מתוחה קורת ענק, מעוררת השתאות. אורכה 50 אמה, ברוחבה 12 אמות. מאיכן השגת אותה? מתיבת נוח. מה? איך הגעת אליה? בני פרשנדתה היה ההגמון של קרדוניה, הלא היא ארץ ערערת, שם נחה תיבת נוח. מירכתיה הרחבות 50 אמה, פרק קורה זו והביאה אליי, לבנות עליה תקרת טרקליני המרובח. מדוע נטפלת על תיבת נוח? אגלה לכם מעט מידיעותיי הרחבות, תתרברב הגאוותן. לנוח היו 3 בנים ו3 בנות. כשירד המבול נספו 3 בנותיו בכל אותו הדור. רק נוח ובניו עם נשותיהם שהיו בתיבה ניצלו. אופן בניית התיבה היה מחושב לפי עולמות רוחניים. מספיק שתדעו כי גובה התיבה היה מורכב מ2.5 נסרים לכל רוח. אם כן, מ4 רוחותיה יש 10 נסרים, כנגד 10 שערי קדושה. מכל זה השגתי שלתיבה הזו יש כוחות סגוליים פלאיים השייכים לכוחות הקדושה. וכדי להכניע את הכוחות האלה תחתיי, החלטתי שיביאו לי נסר מתיבה זו שתהווה קורה להחזקת ביתי שלי. אני המן מזרע עמלק, ראש לכל הגויים ומרכבת הטומאה. הנוכחים הביטו בו בעיניים פעורות והוא ממשיך. כבר לפניי היה מי שניסה לעשות זאת, סנחריב מלך אשור, אבל הוא לא הצליח בכך, כי 2 בניו רצחו אותו. אני כן הצלחתי, והקדושה כנועה תחתיי, ואני אנצל זאת להכניע את מרדכי שמייצג את כוחותיה של הקדושה. הסקרנות של הנוכחים גברה. מעניין, מאיזה מין עץ זה? האגרונום שבהם טיפס על סולם, בחן את הקורה מקרוב, נודף ממנו ריח מסוים של גופרית. הכריז וצנח מהסולם עם המסקנות. זהו זן ממיני הקוצים הנקרא גופר, משום תכונתו לנהוג גופרית מן האדמה, וגופר זה משתייך למשפחת הארזים. עץ קוצים כה עצום לא קיים היום, אך לפני המבול הכל היה ענק. גם הזן הזה הגיע לממדים אדירים של 25 מטרים גובה ו6 מטרים רוחב. המן לא התמהמה. עוד באותו הלילה, בליל ט"ו בניסן, ציווה לפרק את התקרה של הבית ולחלץ את הקורה. חילוץ הקורה הארוכה והכבדה לא היה דבר של מה בכך. כדי לשלוף אותה ממקום קיבועה במרומי הבית הגבוה, היה צריך מבצע לוגיסטי מורכב. הממדים הגדולים בצירוף המשקל הכבד הצריכו ידע וניסיון רב. אבל הרשע לא חסך כל מאמץ לביצוע התוכנית השפלה. מספר פועלים טיפסו על סולמות גבוהים. ראשית פירקו את לוחות העץ הכבדות המונחות עליה כתקרת הבית, וכעת ניגשו למבצע ההורדה ארצה. בהתחשב במשקלה הרב ובאורך המיוחד, נדרשה שימת לב דקדקנית ותכנון הנדסי מורכב. בעזרת 375 נוכחים, הוסרה ממרומי קורת העץ הכבדה עתיקת היומין
ועומדה לארץ. בעלי המלאכה הובהלו להגיע מיד. פח גזר, הנגר, זה השם שלו, פח גזר. כמו הסוס, שיפר גז. זה פח גזר, כן. טיפל בשכלול עמוד העץ ולהפוך אותו לעמוד תלייה, באדיקות רבה חרץ בו מגרעות להשחיל רצועות עור שיקשרו את כפות מרדכי סביב העמוד. בעל גור, היה גורניק פה, חרש המתכת, קראו לו בעל גור, התקין את חישוקי הברזל והאבבים הנדרשים להחזקת גוף התלוי באוויר. בהנאה רבה נעץ בעמוד פיסות ברזל משוננות שיחדרו לגוף התלוי ויוסיפו לו עינויים. האומנים עשו את המלאכה בחדווה, לצד תשלום גבוה גם מובטחה להם סעודה דשנה שתערך לרגלי העמוד כאשר תתנוסס גופת היהודי. העליצות שלטה במעון הרשעים. המן נטל את הכינור ופצח בניגון מרצחים, כשאשתו המכשפה מוסיפה אבי את צלילי כינורה. לכל נגינתם יצאו הבנים בריקוד הוללים, שמחים ועולצים לקראת המתת היהודי. לכן אנחנו צריכים לרקוד, כן? ליבו של המן התרונן, חסר סבלנות, חשק לראות את גופתו של מרדכי מתנוססת עליה. קישרוני אל העמוד, רצוני להדגים כיצד תראה גופת מרדכי היהודי על העץ. רצונו נעשה, עץ התלייה הורה מעלה כשגופו קשור אליו. בפרץ צחוק מרושע קרא ממרומי העמוד, כעת אני יודע כיצד תראה שושן הבירה לעיני מרדכי יהודי מחר בבוקר. הוא נמצא בראש המגדל, בניין רב קומות, מלמעלה הוא יראה את כל שושן, יא בביי. שמח וטוב לב הורד למטה, ואינו מבין שבמעשה הזה הכין את התשתית לתלייתו עליו בסימנת הבא. בסימנת הבא. כן? ואז בלילה, אתם יודעים, היה ליל הסדר בשירה וזמרה שהפך לתוגה, וזה אחרי 1000 שנה, לא אכלו מצות, לא שתו 4 כוסות, היה זה היום השלישי לתענית שגזרה אסתר. אבל לא רק בזה היה הלילה הזה משונה, עוד דברים מוזרים הראו בו. אנשי מפתח, יהודים וגויים, נשארו ערים בלילה הזה, כל אחד מסיבה שלו. המן והחבורה היו עסוקים כל הלילה בהכנת עמוד התלייה הענק. אסתר הייתה טרודה בהכנת המשתה שנועד למחר, במוצאי יום טוב. מרדכי היה עסוק בהסברת ההשקפה היהודית, ולא הרבה הבינו מדוע הוא מכעיס את הצורר. אמהות של התינוקות שהיו שבויים בקולר נדדו משינה מעיניהם הבוכיות, עומדות לפני בית המעצר, מצוידות מזון ומים. וביקשו והתחננו שהבנים יאכלו וישתו לפני מותם. והגיבורים הקטנים אמרו, עדיף שנמות מתוך הצום. פרץ הבכי היה עצום, קולות תפילה, תחנונים וזעקה מחרידים את האוויר. שאר היהודים זעקו כל הלילה, שופכים מר ליבם לפני הבורא, מתחננים, מאוכזבים מאסתר בבית המלך, שתלו בתקווה שתושיעם. במקום זה היא מזמינה את הצורר למשתה, אין לנו לפתוח אלא בשם לבד. כך הגיעו למסקנה הנכונה שרצתה אסתר שיגיעו. שבעתם עלתה למעלה, לא ינום ולא ישן שומר ישראל. לפיכך גם המלך אחשוורוש לא יכל לישון באותו הלילה. מחשבות ביעותים הלמו בראשו. האם אסתר והמן זוממים נתנקש בי? מדוע הזמינו אותו שוב ושוב? מנסה לסלק את המחשבות הטורדניות ולישון מעט, אבל לשווא השינה הסתלקה ממנו. אחרי כמה ניסיונות נפל נחרד. מעולם לא היו לי נדודי שינה כאלה. המסקנה, כנראה הכניסו לי רע לתוך הסעודה. סגל הטבחים והמשקים נקראו בדחיפות לחקירה. המלך כועס, הוא טוען שהרעלתם לו את המאכלים. איך ייתכן לומר כן?
הרי לסעודה הזאת הסבו גם המן והמלכה. תבדקו אם גם הם לקו באותם סימפטומים. החוקרים חזרו אל המלך ללא ממצאים חריגים. המן ואסתר אמנם נשארו ערים בלילה, אבל הם חשים בטוב. אז מה קורה עם הלילה? שאל את עצמו בועל. המלאך מיכאל נשלח להוסיף לו בהלה על בהלתו. המלך אימץ את העיניים ממולו באפלילות החדר החשוך, והוא רואה דמות מסתורית מלחשת סוד. מטה אוזנו, המן זומם לרצוח אותך ולקחת את מלכותך. וואו! אכן דברי אמת, נרעד המלך. והדמות המשיכה. בבוקר השכם הוא יגיע, ותהיה לו בקשה אחת, להרוג את מי שהטיב לך, את זה שהציל אותך ממוות. אתה יכול לבחון את כוונותיו כלפיך, תשאל אותו, מה יעשה לאיש שהמלך רוצה לכבדו? תראה שהמחשבה שלו תהיה שזה מכוון אליו, ותראה שהוא יבקש את בגדי המלך, והוא יבקש סוס הכתרה, ואפילו כתר, לא פחות. וואו, המלך נע על המיטה שטוף זיעה קרה, הדמות המסתורית העלתה חששות כבדים, ראשו כאב מהמאמץ להבין את המתרחש. מדוע אם ככה איש ממקורביי לא מגלה לי את הנעשה, וכי יד המלך תקצר לתגמולו? רעיון הבזיק במוחו. אולי יש להם ניסיון בכך. ייתכן שכבר היה מי שהציל את חיי ולא תוגמל. המסקנות היו מיידיות. שמשי! סופר המלך נזעק להגיע. תקריא לי מהיומן המלכותי תקציר מאורעות התקופה. והוא החל בהקראה. לפתע נעצר. העיניים רצדו בשורות המספרות על שירותו של מרדכי למלך שחשף מזימת רצח והצלת חיי המלך. שמשי אחוז תימהון אינו מבין איך חזרו האותיות למקומן לאחר שהוא מחק את כל הסיפור. הוא דפדף הלאה במורת רוח. את זה אני לא אקריא למלך. אך הדפים חזרו וגולגלו ביד נסתרת, ונפתחים שוב ושוב באותו סיפור של הצלת המלך על ידי מרדכי. איפה שהוא לא זז חוזר הדף. שמשי התפלץ. אף על פי כן אני לא אקריא לו. אך הכל בקע מאש שם, והדברים נקראו מעליהם. נדהם, מביט במגילה שבידו, המילים נקראו אחת לאחת. הוא ציפה שהקריין האלמוני יקרא את הסיפור כמו שהוא כתב, בקטן או תרש, ולפחות יאשימו את מרדכי בגרימת הריגת איש חף מפשע. לתימהונו לא היה קץ. אותיות הקלף זזו אילך ואילך, והמילה או נחלקה לשניים. האות א' נצמדה למילה בקטן, והאות ו' התחברה לתרש, והמילים נקראו בקטנה ותרש, ולא בקטן או תרש. מהקריינות הזו עלה כי מרדכי מסר דברים מדויקים. שני שומרי הסף ניסו להרעיל את המלך, והוא חשף את זממם והציל את חיי המלך. איש לא נהרג חינם. המלך השתומם. האם תוגמל היהודי על כך? האם הוא הודר שמו בכבוד? האם הוא קיבל פרס? נערי המלך שסבלו רבות מהנהגה השחצנית של המן, מצאו הזדמנות לנקום את נקמתם מהגאוותן ששנאת בהם תדיר, ואמרו לא! מרדכי לא קיבל שום תגמול על הצלת חיי המלך, בתקווה לראות את המן חורק את שיניו כשיראה את טובתו של מרדכי. אתה מתחבר לי, מדוע איש אינו טורח לעדכנני במזימות שונאי? עליי לתקן את הרושם הזה, מוטל עליי להיטיב עם מרדכי, ומעתה ידעו כולם שמשתלם להיטיב עם המלך. משום מה, כאשר נזכר במרדכי נרגעה רוחו, והשלווה חזרה אליו, והצליח לישון מעט.
אך השינה לא ארכה, ועם עלות השחר התעורר. שוב, חלום בעיתים סייט אותו. בחלומו הוא רואה את המן מתקרב עם חרב שלופה ותוקע אותה בליבו. עונד את הכתר לראשו ורץ להרוג את אסתר. הוא התעורר. מה פשר החלום הזה? כל רעש בחוץ טרד את שארית התקווה לשינה. מי מעז להפריע מנוחתי בעוד טרם אנץ החמה? האם אחד משרי הצבא נמצא כאן בחצר? אכן אדוני המלך, גדול השרים המן נמצא כבר בחצר. פני המלך התחרקמו, עננה קלה עלתה עליהם. המצח התכמד בדאגה. מדוע אינו נכנס? הרי קיבל רישיון כניסה לכל עת. אין זאת, אלא שהוא מחכה לשעת כושר להתנפל עליי. דברי הדמות המסתורית נכונים. אני אפעל בהתאם להנחיותיה. המן נכנס בצעדי הון, לא חושד במאומה, בטוח כי תוך שעה קלה יהיה לו אישור נחשף לחסל את מרדכי היהודי. הפה שלו נוטף חנופה בכבוד המלך, אבל אחשוורוש לוטש עיניים חשדניות אל הידיים שלו, שלא ישלוף איזה פגיון שהוא ראה בחלום. אחשוורוש פונה להמן ואומר לו, תמיד הערכתי אותך כאיש חכם ונבון עם עצות כל עוד. אמור נא לי, מה אינך מציע לעשות לאדם שהמלך רוצה בעיקרו? המן נרגש לשם הדברים. המוח המרושע מיד חישב למי מכוונים הדברים. אין ספק שהמלך מתכוון אליי. אם היה חושב על אדם אחר חוץ ממני, הייתי כבר יודע זאת. לכן ברר את מילותיו בקפידה. עצם זה שאתה המלך חפץ בעיקרו, זהו הגמול הגדול ביותר שיכול להיות. צריך להכריז על כך בפרהסיה ברחובות העיר, כדי שידעו זאת כולם. והוא חותר לקבל רישיון הוצאה להורג לכל אשר יחפוץ. החוקה הפרסית הקנתה זאת למי שיזכה ללבוש את הלבוש המלכותי וירכב על הסוס של המלך. לכן המשיך במתווה הערמומי. עצתי להלבישו בלבוש שלבש המלך ביום הכתרתו, להרכיבו על הסוס המלכותי שרכב עליו המלך באותו יום. וכאן הגיע המן לשלב המסוכן בדבריו, כי מאוד חשק שיונח עליו הכתר המלכותי. אם משאלתו תתגשם, זאת תהיה תחילת הדרך לתפיסת המלכות. אבל אוי לא אם זה יתפרש כחתירה נגד המלך. לכן בערמומיות אופיינית הוא נוקט במילים בעלי משמעות כפולה. באשר ניתן כתר מלכות בראשו. המילים יכולות להתפרש, הצעה להניח את הכתר על ראשו, או להניחו על ראש הסוס המלכותי שהוזכר, שהיה נהוג גם כן לעטר אותו בכתר מלכות. המלך נותר חשדן. הוא מתכוון שהכתר יונח על ראשו לבצע הפיכה ולהשתלט על הממלכה, ממש כמו שהזהירה אותי הדמות ההיא. המן ניצב אכן דרוך בהבעותיו לראות אם הדבר מצא חן בעיני המלך. לכן המשיך ללא הזכרת הכתר. אנשים חשובי מעלה ילבישו את גלימת הארגמן וירכיבו אותו על הסוס. שרים ונכבדים רבים ילכו לפניו ויכריזו בכל רחובות העיר, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו. הכרוז המלכותי יודע מחוצות העיר, כל אשר לא ישתחווה לאהובו של המלך יוצא להורג, וביתו יוחרם לטובתו של הנכבד. בקידה חנפנית סיים את דבריו, ממתין בקוצר רוח לאמירתו של המלך, אכן כך נאה וכך יאה לך ידידי. המלך נעץ בו מבט חודר. אוזני המן צללו לשמע תגובתו
שנאמרה בהדגשה רבת משמעות. יש רק אדם אחד שאני חפץ בעיקרו. זהו מרדכי. וואי וואי וואי. המן הביט מבועת. והמלך המשיך בציניות מקפיאה. צדקת. צריך להטיל תפקיד ההלבשה והכרזה על שר נכבד. אין נכבד ממך בממלכה שלי. אני? נזעק המן העמום. אתה מתכוון שאני אהיה המלביש והכורז? הבנת מצוין. הזדרז ועשה למרדכי את כל הכבוד והגדולה כמו שדיברת במו פיך. גם את הכתר שהזכרת, תניח על ראשו. המן מזועזע, לא קולט את הדבר, מוחו מסרב להאמין, שככה המלך מדבר איתו על מרדכי. לאיזה מרדכי אתה מתכוון? היהודי! איזה יהודי? יש הרבה יהודים שקוראים להם מרדכי. היושב בשער המלך. ליבו של המן נופל. מה? למרדכי הזה לתת כל כך כבוד? די, תן לו עיר במתנה. זה כבר יותר מדי גדולה בשבילו. נכון אמרת, גם זה תדאג, תן לו גם עיר במתנה. המן לא יכל לסבול את המחשבה שמרדכי יזכה לכל הכבוד הזה. לכן הוא הציע סדרת מתנות שינתנו למרדכי במקום הכבוד המוזכר. אחשוורוש הסכים, כל המתנות שאתה מציע תן לו, אבל תוספת, לא במקום. הגאוותן חש שעולמו חרב עליו. אנא, הרוג אותי ואל תעשה לי את ההשפלה הזאת. התחנן. המלך נותר קשוח ונחרץ. עשה בדיוק כפי שאמרתי, והדבר יתבצע עוד הבוקר, והכל במו ידיך, ללא עזרת משרתים או עבדים. מבטו נח על השליש העומד לצידו חרבונה. קח עמך אנשים, תצמדו לאמן הזה, לאמן הזה, לאמן הזה, ותשגיחו עליו שיעשה בדיוק מה שאמרתי. אין לו ברירה לאמן, אין לו פנאי אפילו להתייעץ עם אשתו וידידיו. חייב הוא להספיק הכל באותו יום, ואחרי כן להתכונן ועוד להגיע בזמן למשתה של אסתר. מלווה בחרבונה ושאר סוכני המלך הפוקחים עליו עין, רץ המן אל הרש טורזינה, הגזבר האחראי על מחסני המלך. תזכרו אותו, רש טורזינה. בשפיפת קומה וברכיים נוקשות הציג בפניו את האישורים לקבל את בגדי המלך ביום ההכתרה. פריטי הלבוש משובצי, היהלומים, המאוחסנים במלתחות שמורים להפליא, נמסרו לו אחד אחד כשהוא חותם על קבלת כל פריט ומתחייב להחזיר אותו תקין ושלם. משם הוא מיהר לאתר האורוות המלכותי. אחרי שהציג את האישורים, הוכנס לאולם יפהפה בעל קירות שיש משובצי יהלומים וחיטובי זהב. שיפר גז, הסוס הצחור עליו רכב המלך ביום הכתרתו, ניצב שם במלוא הדרו. למרות גילו המתקדם, הפגין הסוס עוז עלומים, גבוה, אצילי, ענוד, רבית זהב בחזהו, משדר מלכותיות, כמודע כאילו לכתר המלכות המוצמד לראשו בכל עת יציאתו עם המלך. למראה הכבוד הרב שקיבל הסוס, הבין המן את אשר עליו לעשות. הוא קרא מלוא קומתו ארצה, משתחווה בהכנעה לפני הסוס של המלך. כעת נותר לו לקבל את הכתר. וואו, הדבר הזה הסב לו עינויי נפש אדירים. הוא הולך לכבד את השונא הגדול בכבוד שלא קיבל איש בממלכה מלבד המלך עצמו. ומי עשה זאת? הוא בעצמו. אחרי אימות המסמכים וחתימות רבות, קיבל אחריותו את הכתר ששוויו ויופיו לא ניתנים לתיאור. עתה, אחרי שאסף את כל הפריטים, עליו לנוסעם אל שער המלך, שם נמצא מרדכי. הכבודה רבה, בעלת משקל לא מבוטל, נארזה בשימת לב דקדקנית ועומסה ישירות על כתפיו. זה לא מן הכבוד להטיל על סוס ההכתרה לשאת מסעות. יש חמור בשביל מה לשים על הסוס.
מתנשף ומתנשם, הגיע לחצר שער המלך. היה זה בוקר של יום טוב ראשון. מרדכי עמד שם מעוטף בטלית, מרוכז בשיעור שמוסר לפני תלמידי החכמים, ומדגים להם את אופן קמיצת העומר. הן מחר יום ט"ז בניסן, זמן הקרבת העומר, וצריך ללמוד את ההלכות, וזה יעמוד במקום הקורבן, ונשלמה פרים שפתנו. המן נכנס זעוף פנים לחצר, פורק מעליו את המסע הכבד, אחוז באפסר שיפר גז, ופוסע אל מתחם השער. תלמיד חד קלט את הרשע מהלך ובא, בזריזות התייצב ליד מרדכי. אנא רבי, תמלט על נפשך, הצורר מגיע. השמועות אומרות שכבר בהשכמת הבוקר הוא תייצב לפני המלך במטרה לתלות אותך. אנא רבי, תמלט נא. ככה התחנן. מרדכי שקלט, המן מחזיק בידו אפסר סוס, ואינו רוכב עליו, הסיק כי השמועה נכונה. נראה שזה סוס הנידונים למוות. המן בא לקחת אותי לגרדו. הדאגה הראשונה הייתה להציל את הקהל של התלמידים. ראו בניי, הרשע בא לקחת את נפשי, הימלטו מפניו, שמא יפגע גם בכם. רבי, לא נעזוב אותך, בחיים או במוות. למרות הסכנה המוחשית, לא איבד מרדכי שלוות רוחו, ובהתעלמות מוחלטת מהאכזר העומד מולו, התעטף בטלית וקם להתפלל. הצורר יצטרך להמתין. המחשבות מריצות אותו קדימה. איך התהפך המצב? אני הייתי אמור לרכב על הסוס, והיהודי הזה על עמוד תלייה, והסכמתי לשלם 10,000 כיכר כסף עבור כך. זו מסירות עצומה מבחינתי. מסירות עבור עניין כלשהו אמורה להצליח. אין זאת אלא שהתקיימה ברכת אביו יצחק, בזמן שהכל כל יעקב, אין ידי עשיו שולטות בו. לפיכך הסתקרן הדעת מה טיב השיעור שהוא לימד, שבזכותו נדחתה מסירות נפש של בעל 10,000 כיכר כסף. ואז הוא שואל את התלמידים, על מה נסוב השיעור? על קורבן העומר. ממה זה עשוי? מכסף או מזהב? קמח שעורים בלבד. הוא נדהם. שווי של קמח שעורים מול 10,000 כיכר כסף. איך זה מכריע את זה? אמרו לו, לא, זה רק כמה מעות. עכשיו התחבר לרשע, למה כוחות הטומאה והכישוף שהוא ואשתו היטיבו לשלוט בהם לא עמדו לו? קומץ המנחה שלכם התגבר על 10,000 כיכר כסף שלי. כסף שלך? פנה אליו מרדכי שסיים את התפילה. כסף שלך? הרי אתה עבד שלי. מה שקנה עבד, קנה ריבו. זה הכסף שלי, לא שלך. שלום לך מרדכי היהודי, התחנף הצורר. אין שלום אמר אדוני לרשעים, מגיב מרדכי. המלך רוצה אותך, אמר הרשע ביבושת. אינו מבהיר את סיבת הקריאה, מקמץ בהרחבת הבשורה הטובה. הבאתי לך בגדים, תלבש אותם ותרחב על הסוס ונלך אליו. אתה מתכוון ללעוג לי? שמעתי שביקשת מהמלך לתלות אותי. מסתבר שהוא הסכים לכך אחרי שנתת לו שוחד 10,000 כיכר כסף. אז תמתין מעט, קודם אני אפרד מהמכרים שלי. לא, אני נשבע לך, אני לא לועג. המלך ביקש תלבש את בגדי מלכותו. הנה הם לפניך. מזרז את מרדכי. הזמן של המן דחוק. הוא צריך להספיק לבצע צו המלך, ועוד אחרי כן להגיע למשתה המלכה. לכן הוא חייב להגיע נינוח, אחרי שהוא יתרחץ ויהיה מבוסם. אבל מרדכי לא מזדרז. השקפה מוסרית קודמת לכל.
לעולם תהא אימת מלכות עליך. לימדו אותנו חכמים זיכרונם ברכה. הוא משלח בהמן מבט תמה. תגיד לי, עולה על דעתך שאני אלבש בגדי המלך בלי להתרחץ קודם? הרי זה זלזול בכבוד המלכות. מלמד אותו מרדכי פרק בלקות דרך ארץ. המן הבין את המוטל עליו, אך מתבייש להכניס את מרדכי למרחץ הארמון לעיני נכבדי החצר. לכן הוא מחפש בית מרחץ אחר. עד מהרה שבים ומודיעים לו כל המרחצאות סגורים היום. גביני עינם מתקבצות בתמיהה ומזדרזים להסביר לו, יצא צו פתאומי מארמון המלכה שמורה לסגור את כל בתי המרחץ. עתרו מיד את בעלי המרחץ, דורש הרשע. הם אינם בבית, לא יודעים לאן נעלמו. תזעיקו לכאן את בניי, הם ידאגו לרחוץ את מרדכי. חזרו השליחים בפנים מחורקמות, בניך לא יכולים לבוא. מכל בניי המרובים אף אחד לא יכול לבוא, מתפלץ הצורר, לא. מדוע לא? אחד חולה, אחד קיבל שיתוק, השלישי שוכב עם חום, הרביעי. אין ברירה, גונח הרשע, עם כל הבושה בדבר, אני אכניס אותו למרחץ של הארמון. אני אאלץ לחמם את המים, ואני ארחץ אותו בכבודי ובעצמי. מה, שכחת שהיית בלן? זה המקצוע שלך, מה אתה מתבייש? זה מקצוע מכובד. מרדכי לא מתרגש, אני אמתין עד שתהיה מוכן, בינתיים אני אלמד. זמן רב מתבזבז, המן לחוץ מקוצר הזמן, רץ למרחץ של הארמון, מדליק את התנור, שופט בעצמו את דוד המים. הכל מוכן, עליי להזמין מרדכי. אך אוי לי, אם אביאנו בעצמי, כדרך העבדים המוליכים את אדוניהם אל המרחץ, מוטב ששלח שליח להביאו. עלה התייצב לפני מרדכי, המשנה למלך מבקש תיכנס למרחץ. מרדכי הבין מה חושב הרשע, מכה ברגלו בנעלי השליח, ורומז לו כי על העבד להתייצב לפני האדון, להתיר לו את הנעליים. מדוע הוא שלח אותך? הרי הוא עבד שלי, הוא צריך לבוא בעצמו אליי, לשאת אחריי את כלי המרחץ כדרך העבדים. אין לו ברירה למה. בחירוק שיניים הוא מתייצב לפני מרדכי, נושא את הכלים אחריו, מכניס אותו למרחץ, רוחץ אותו, מגרד אותו, וסח אותו עם שמן. כעת העטר את ראשך בכתר המלוכה. מרדכי תמה שוב, איך עולה על דעתך להניח כתר המלך על ראש מגודל שיער? אתה צריך קודם לספר אותי. דרך ארץ. גם המספרות היו סגורות. המן רץ לבית להביא מספריים, כי הוא מתבייש לבקש מאנשי המקום שלא יתפרסם הדבר. בעודו גוזז את השיער, נעקרה הנחה מחזהו. מדוע אתה נאנח? אינך מבין זאת לבד? המצב שלי נורא והיום. גדול השרים, האדם שכולם משתחווים לו, הפך להיות בלן וספר. מה בכך? מזהן את כלי עבודתך. הרי קיבלת אותם בירושה מאביך בלן ספר של כפר קרינוס. גם אתה עצמך היית ספר של כפר קרצום 22 שנה, והיית מקיז הדם של העיר הנדקה שבהודו 21 שנה. בתפקיד ראש השרים אתה רק 70 יום, חזרת רק למעמדך הטבעי. המן התקומם, אף על פי כן לא הייתי במקצוע שפל כזה כמו אתה. בשפתיים חשוקות הסיר את כיסוי מלתחת הבגדים ההדור, מבעד כפליה נחשפה אדרת ארגמן מרהיבה. הווה, אלבישך את בגדי המלכות. עליי לדקדק שכל פריט של יהלום, יהלום אותך במדויק.
אוי לי אם יהיה אחד מפריטי הלבוש לא יעמוד עליך כראוי. אחרי שאימת שהכל בדקדקנות, ניגש בברכיים כושלות לארגז הזהב המיוהלם שנצב על שידת השירות. בעיניים דומעות פותח את המנעולים הרבים, הכתר המלכותי הרובץ בהדרת מלכות מתנצנץ בגווני פסטל מרהיבים מפזזים ברון מבעד לקרני השמש המשתקפות בין היהלומים הרבים, ומפעים את העין. בלב גדוש בקנאה נטל בזהירות והניחו על ראשו של מרדכי. אוי לי שבמו ידיי אני ממליך את אויבי המר. אחרי שהידק לגב הסוס את מושב העוקף משובץ היהלומים, הזמין את מרדכי עלנה על שיפר גז והכחכה. מרדכי לא נחפז. אתה סבור שאני יכול לקפוץ על גב סוס כזה גבוה כשאני שרוי היום השני בתענית? להזכירכם, הוא היה בן 120 באותה שעה. בן 120 הוא היה. המן הבין את הנדרש. בפנים זעופות התכופף למרגלות הסוס הענק, מאותת למרדכי לטפס עליו. הצדיק הניח עליו את רגלו האחת ובשנייה בעט בו בעיטה כזאת עזה עד שהמן בפיו ליחך את הקרקע. רוצח הילדים מתקומם ודרש שינהגו בו בעדינות. מדוע אתה עושה לי כזאת? כשם שבעטתי בך למטה, כך יבעטו בך למעלה. סימנה מילתא. על רשעים כמוך התברכנו, ואתה על במותימו תדרוך. טוב, סוף סוף הכל מוכן, התהלוכה מרשימה יוצאת לדרך. המן צועד בראש וזועק בגרון ניחר, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. אחריו בכלילות שיפרגז האביר נושא עליו בגאון את צדיק הדור, לבוש בגדי פאר, עטור בכתר המלך. משרתים לבושי שרד הולכים לצידיו, אוחזים אבוקות אש, כולם מאשרים את הדברים וחוזרים במקהלה, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. שורות ארוכות של יהודי שושן הצטרפו לתהלוכה, תרועות שמחה פורצות מגרונם, מפרשים ברורות לאיזה מלך הכוונה. ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. אזרחי שושן יוצאים ברבבות אל הרחובות לחזות בתהלוכת הכבוד הנעשית לצדיק. 27,000 בחורים מתבלטים בבגדי הדר, מתרוצצים בין ההמונים, בידיהם כוסות וגביעי זהב, מוזגים להמונים משקה מרענן, ובתוך כך מריעים גם הם. ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. המן צועד בראש מורכן, פניו מכוסות ככל האפשר, לבל יזהו אותו מכיריו. ברצון היה מעדיף ללוט את פניו במסכה, לולא חזקה עליו מצוות המלך לתת פומבי שהוא מוליך את מרדכי, והוא המשנה למלך בכבודו ועצמו עושה זאת. אי אפשר לשנות מהציווי כמלוא נימה, כי חרבונה והבלשים עוקבים אחר כל צעדיו, והמלך יקבל דיווח מפורט על כל הנעשה. המן שבלילה האחרון לא ישן היה צרוד וגרונו ניחר, אבל חזקה עליו פקודת המלך. אוחז ברסן שיפר גז האביר, מתהלך ברחובות העיר ככרוז עירוני זול, וזועק במלוא גרונו בשפה הארמית, השפה המדוברת אז בפי כל.
כדן יתעבד לג'ברודי מלכו סבי בלי הקרותה. ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. הכרזתו שלפה אנשים מבטים, כולם סקרנים לראות בקלונו ולהביט בכבוד מרדכי. הכבוד היה עצום. כל בני העיר קדימו משתחווים למרדכי ביראת רוממות. זה שלא קם ולא זע, זה שלא התכופף בפני הרשע, הרשע התכופף לו בסוף, וכולם משתחווים לצדיק. אבל הצדיק לא שט ליבו לכל זאת. היה מעדיף לשקוע באמירת מזמורי תודה למלך מלכי המלכים. אסתר השקיפה מחרקי תריסי הארמון ופצחה בשירי שמחה והלל לבורא עולם, שהחליף את שקו ואפרו של מרדכי לבגדי מלכות בעטרת זהב. מרדכי ניווט את הסוס אל הרחוב בו שכן הארמון הפרטי של המן. לא הייתה להמן ברירה אלא לצעוק גם שם בקולו הניחר ולהזמין את התושבים להתפעל מכבוד האיש הרחוק. בני משפחתו יצאו להתבונן במאורע. איש מהם לא ידע מהמהפך הדרמטי שהתחולל הבוקר. רק זאת ידעו, שאבא שלהם הלך לבקש לתלות את מרדכי. ברור היה להם שהמחזה הנגלה לעיניהם זה תחילת מילוי בקשתו. זאת אומרת, הם בטוחים עכשיו שמי שנמצא למעלה זה אבא שלהם. הבת שלו הביטה במחזה המשעשע בזחיחות דעת של מבינה בכל, וברור לה שאבא שלה רכוב על הסוס המלכותי והאומלל חפוי הראש זה מרדכי. מצוידת בעבית מלא צואה ומי רגליים, הזדרזה לטפס לגג הבית, משם תוכל לצלוף היטב. דרוכה עמדה שם, לא להפסיד את הרגע, הפמליה מתקרבת, החושים נדרכים, עוד רגע הגיע לטווח היד, ואז בצליפה מכוונת השליחה את המדמנה על ראשו של המוביל. הדיוק היה מושלם. מטר מהשופכין פגע באיש היעד והספיג אותו היטב במטר באשה ששטף בזרם עז את ראשו ורובו, מטנף כהוגן את בגדיו המהודרים. האומלל שעד כה הרכין את ראשו כלפי מטה, נשא עיניו למעלה, מנסה להבין מי מלאו ליבו לעולל לו ביזיון מגג ביתו. עיניו האדומות מכעס ועלבון נפגשו בעיני ביתו הצוהלת בחדווה במרומי כרת, חוגגת את הפגיעה המדויקת. למראה פניו נשנקה, קולות צהלתה נדמו, ותחת זאת נתקפה בבעתה. בתוך צווחה חדה איבדה עמלקית את אחיזתה בשפת הגג וצנחה ארצה. אז גם גדולים על הפנים, וגם הבת שלו נפלה ומתה, וגם הוא סוחב את מרדכי. איזה חגיגה, ממש פורים, אפר לך פורים, איי איי איי. מסע ההדרה המפתיע הסתיים, מרדכי מיהר לפשוט את בגדי המלכות המפוארים, חזר לשק והתיישב על האפר. למרות הכבוד שהעניק לו המלך, לא זכה דעתו. הגיגיו היו נתונים לשלום אחיו היהודים. גזירת ההשמדה עדיין ריחפה על ראשם ולא נתנה לו מנוח. לצד ההודעה לשם על חסדו, המשיך בתענית ובזעקת תפילות לביטול רוע הגזרה. המן גם הוא חזר לביתו, ממורמר על השפלתו. אפילו מלשכות האוצרות נזרק. כשבא להחזיר את הציוד היקר, ביקשו ממנו לעמוד בחוץ, יא מסריח, תעמוד בחוץ, איף. בתגובה למחאה הוא נדחף החוצה. הבגדים המטונפים לא מאפשרים להיכנס למתחם הארמון. בניגוד גמור למנהגו שהיה מתבלט בכל מקום, עטה על ראשו רדיד עבה,
קיבל כיסוי ראש כדי לכסות את פניו. אבילות ביתו סיפקה לו עילה טובה לעשות זאת, כאילו הוא מתאבל. אך כוונתו הייתה להסתיר עצמו מהבריות, מהבושה רבה שספג אותו יום. התסכול היה עצום. מלבד שהוא אולץ להיות סייס של מרדכי, הוא גם שרת אותו כבלן, כספר וככרוז בראש חוצות. הבגדים הדיפו ריח צחנה מבאיש. גרודים בלתי פוסקים בישרו לו כי כבר צרעת ממארת פושטת בגופו. ליבו לא היה נתון לכך. אפילו המיטה הטרגית של ביתו לא העסיקה אותו. בראש מעייניו עמדה גאווה פצועה. וזאת דרבנה אותו לרוץ בחופזה הביתה. הבריות נדו בראשם תמהים על האיש הגאה, שהיה מהלך תמיד ביוראי שחצנית, עקב בצד גודל, איך הוא מתרוצץ בעיר כאדם המוני. הצורר נכנס הביתה, כאחוז שערה, אשתו וחבר יועציו כבר המתינו שם, מצפים להבין מה קרה, מה עלה עם העצה לתלות את מרדכי. עיניו ירו אש זיקים באשתו ויועציו שהחזבו אותו קשות. בגללם הוא השכים אל המלך, ובתור מבקר ראשון הוא ספג את העלבונות. עדיף היה שמישהו אחר היה מקדים והיה שואל אותו את השאלות. לפיכך, בהפגנתיות מכוונת התעלם מהם ופנה לחכמים שהתקבצו שם. במר ליבו סיפר על שרשרת התקלות המפתיעות. לא די שהמלך לא כיבד אותו, אלא הטיל עליו מלאכות בזויות. ספר ובלן וקורז. כדרכו, עורך את דבריו, מציג אותם בנאום מסודר היטב. בראשית דבריו צריך איך להציל את כבודו. לכן הוא פותח בהסברים. בעצם לא השתנה דבר מהותי. המלך רק רצה להעניק כבוד לאיש שהציל את חייו. ואני במקרה הזדמנתי שם. ואז הוא הטיל עליי את התפקיד. אך כעת, אחרי שקיבל היהודי את שכרו, הוא יכול למות. עדיין לא הגשתי את הבקשה למלך בנידון. בריא לי שברגע שהוציא מפי משאלה כלשהי, המלך ימהר לבצע. אנשי החבורה לא היו שותפים לאופטימיות הזו. מבעוד מועד הם כבר זיהו כי המפלה קרובה. לכן העדיפו להתרחק ממנו כדרך רשעים שמפנים עורף. במקום לנחם אותו, זרו לו מלח על הפצעים. אין מקרה אצל היהודים. סברנו שהוא נקרא יהודי משום שהוא התגייר ונספח אל היהודים. אך אם הוא מזרע היהודים ממש, לא תוכל לו. בפרט אם הוא משבט יהודה או מבני רחל. תחילת נפילתך מלמדת גם על סופך. עכשיו נפלת נפילה קטנה. בהמשך צפויה לך נפילה גדולה. כי כשהיהודים עולים, הם עולים עד לכוכבים. לכן העצה, נטוץ מהר את העמוד, תרוץ תתפייס עם מרדכי, בטרם יבולע לך. כיאה לאיש מגזע העם הרע, השולל השגחה עליונה, ומאמין במקריות, המן היה כעוס ונרגז. הוא ציפה לניחומים ולא לתחזיות קודרות. לעולם לא אעשה זאת. כל מה שהראה היה מקרה, ורק מקרה. מחר אתלה את מרדכי על העד שהכנתי. כמו שאמר ברק הקטן, זה רק סקר. זה רק סקר. ובסוף זרקו אותו, ועד עכשיו מנסה להמריד את המדינה נגד ביבי. באותה שעה סובבו לו מהשמיים עוד מקרה, שהתברר מאוחר יותר גורלי מאוד לחייו. אחרי הדלת עמד חרבונה, מצוטט לדבריו, ושומע בבירור את התוכניות לתלות את מרדכי על העמוד בחצר, ממש כמו שדובר בלילה הקודם, במעמד של חרבונה עצמו. והמן המשיך בהרצאת הדברים, אך הדפיקות העזות שנשמעו הולמות בדלת עצרו בעדו. סריסי המלך וראשם חרבונה נכנסו ברעש גדול, מטילים אימה ובהלה. באחריהם נגררים 10 בני המן. הללו נשלפו בחופזה מלשכות שלטונם בפקודת המלכה, בטרם יספיקו לתחבל תחבולות רשע ולבצע הפיכה ולהסגיר את מחוזות שלטונם לידי האויב. חרבונה וכנופייתו התייצבו בפני המן בקור רועם והטיחו בו.
מדוע לא התייצבת בזמן למשתה? המלך כועס על זאת. אוי, ברוב צערי שכחתי מהזמנה, תנו לי מספר דקות להתרחץ ולהתלבש ומיד אני בא. אם חשב המן לנצל את ההפוגה לבריחה חפוזה, כמו שיעצו לו החכמים, הרי למשמע תגובתם נכזבה תאכלתו. חוצפה, המלך צריך להמתין לך, המלכה דורשת שתגיע מיד, קום בוא עמנו פקדו. המן רועד, גופו מדיח צחנה, הבגדים נראים בכיעור, זה לא יעשה רושם טוב על המלך, גם ככה הוא כעס על האיחור. מיד עם הגיעו הוכנס אל המשתה, כשהוא מעמיד פני שמח ועליז. היטב ידע שפנים זועפות יחשדו כחורש מזימות. המלכה שמחה על ההתייצבות בטרם הספיק לידע את בניו במתרחש, כי הם אנשי מפתח ויכולים את הכל לשבש. המלך כבר ישב שם מסוקרן מה בקשת אסתר ומה רצתה בהפקת שתי סעודות. בעיתוי הראשון הוא פונה אליה, מבקש תציגי מה רצונך, אני מבטיח מראש כי פרט לבניין בית המקדש כל הבקשות ימולאו. אסתר קולטת שהפעם הגיע המן ללא תליון הטומאה. כעת תשרה עליי רוח הקודש. כן? כן. הוא הוריד את זה, למה הוא הוריד את זה? לא, מה, זה אחד התבין שהוא הולך עם העבודה זרה שלו, הוא משרת כאילו את היהודי, אז זה ביזיון לעבודה זרה, אז הוא הוריד אותו. אז היא הישירה את דבריה למלך שנותר פעור פה מתשובתה, אני לא מבקשת שום דבר, רק דבר אחד, תעצור את הרצח המתוכנן לעשות בי ובבני עמי. המלך המום מהדברים, ואסתר ממשיכה להסביר, היועץ הרשע שלך ערמומי מאוד, אם באמת מטרתו להועיל לך, מדוע הוא גזר על היהודים הריגה? הרי זה עלול למוטט את הכלכלה של הממלכה. לו היה גוזר למכור אותנו לעבדים ולשפחות, אז קופת האוצר הייתה מתמלאת, אך המטרה שלו היא להרוג אותי. הוא כבר עשה לך את זה פעם, הוא גרם להרוג את אשתך הראשונה, את ושתי, כעת הוא עומד לרצוח לך את השנייה. אחשוורוש הופתע, לאיזה עם את מתכוונת? תמיד סברתי שאינך יודעת מאיזה עם את. אני בת העם היהודי. את יהודייה? כן, משבט בנימין ומשורש שאול המלך. המלך לא ידע את נפשו, כבוד גדול הוא לי, שימחת אותי מאוד, את בת מלכים מיוחסת, שוב לא ילעיזו עליי שלקחתי הסופית. השמחה גאתה, והוא אמר למתורגמן, תפקידך הסתיים, היא בת מלכים. עם מלכה מיוחסת, החוק מאפשר לדבר ישירות. ועם זאת, דברי אסתר נגעו בנקודה כואבת בלב המלך. איש לא ידע זאת, אך מעולם לא סלח אחשוורוש להמן על הריגת ושתי. כעת, שהוא שמע את המזימה הנפשעת, שהוא רוקם להרוג את אשתו השנייה, התלקח זעמו ביתר שאת, בחרון אף בלתי מתפשר, דרש מאסתר תשובות מיידיות לחקירותיו. אני רוצה לדעת בבירור, מי האיש הזדוני הזה? בהיכן הוא מסתתר החצוף המרדן הזה? אסתר לא היססה. זהו אותו מושחת שרצה לרצוח אותך באמצעות הסריסים שומרי הסף בקטן בתרש. ללא לאות הוא חותר תחתיך. אלמלא התערבות השמימית שנחשף מרדכי, כבר היו מרעילים אותך בארץ הנחש. זכורה לך תוכנית להתהדר באדרת המלכות שהוא אמר, ולהניח על ראשו את כתר המלוכה? תגידי לי, מי המרושע הזה? באיזה מקום בעולם הוא נמצא? אני מבטיח לך שהנחש הזה גם יהיה בקצה תבל אני אקחהו. הגיע הרגע הגורלי, הרגע שהתכוננה הרבה, גורל האומה כולה תלוי בו,
ועליה לומר את המילים המכריעות שיפלילו את המן. אך כל תנועה שלה נבחנת בשמיים, כי השטן ממשיך בקטרוג ומצפה שהיא תיכשל, ואפילו בדבר דק. לכן היא צריכה זהירות לא למעוד, לדקדק בפלס האמת הצרופה שהיא חותמו של הקדוש ברוך הוא. היד מונפת ומידת האמת התבועה בה כיוונה את האצבע לעבר המלך המושחת. אין, הוא אישר את השמדת היהודים. התנועה הזאת הרת גורל. אילו הבחין בה המלך הייתה מוצאת להורג. אך היה נס נוסף שהצטרף לשרשרת הניסים. מלאך ממרומים הסיט את אצבעה שנעצרה מול המן. אינך צריך לחפש אותו בקצווי תבל, הנה הוא פה לפניך. המן הרע הזה. חמת המלך גברה ועלתה. כל החשדות שהתעוררו בו כלפי המן הוארו בזרקו רב עוצמה. האיש שגידלתי ורוממתי, זה מה שהוא מחזיר לי? הוא ביקש ממני רק לאבד את דת היהודים. אני לא התכוונתי שהוא ירצח אותם. הצטדק בתמימות מעושה. אין זה אלא רמאי ערמומי ונוכל. לא לחינם עולה מהבגדים שלו ריח מסריח כזה. עליי להירגע. אני חייב לצאת לשאוף אוויר בחוץ. בצעדי זעם הוא פוסע החוצה על גינת הביתן, והוא שומע גרזינים במהלומות שחובטים בעצי הגן העיקריים, מצופים ביהלומים. רותח בעליל, רץ לעבר הקולות, 10 מלאכים שדומים לבני המן עומדים שמה ומכים בעצים ללא רחמים. ברשות מי אתם עושים זאת? צעק. אבא שלנו אמר. השיבו לו בשוויון נפש שהוציא אותו מדעתו. למה? כי הוא רוצה שהעצים האלה יקשטו את הגינה שלו. איי איי איי, כאילו זה דבר טבעי. מה פירוש? אבא ביקש, כיבוד אבאים. ככה, הוא כבר מרגיש בעלות על הארמון. מה זומם הנבל הזה, להשתלט עוד? התשובה ניתנה לו מהר יותר מכפי שחשב. זעקה חדה הפרו את דממת הלילה. המלך נדרך. הקול של אסתר משדר מצוקה חמורה. בחופזה רץ אל הביתן, והמחזה שהוא ראה הימם אותו. המן נצפה בתנוחה התקפית כמתנפל על המלכה. הגם שאיש לא ידע שהמן נדחף על ידי מלאך. לא נקפו שומרי הראש אצבע. חזקה עליהם פקודת המלך שציווה לנהוג בהמן כבוד אלוקי. אחשוורוש עט עליו בזעם מתפרץ. חצוף! עברת כל גבול, אינך חש כה בטוח שאתה מעז לתקוף את המלכה כאן בארמון הפרטי. רתיחתו של המלך נקרא בעליל, שומרי הראש הבינו את המוטל עליהם, החוק היה ברור. שר שאיבד חינו בעיני המלך אינו מורשה לראותו יותר, יש לחסום לו את העיניים מיד. עשו אותו חמאסניק. שיפולי גלימת המשנה למלך הונפו מעל ראשו, אותה גלימת השרד המהולמת שבגאוותו כה הרבה לתדר בה, הפכה לרועץ, והיא שימשה לאטימת עיניו בביזיון. בעודו מנסה להתגבר על הבלבול שאחזו, חש המן שהצרעת שדבקה בגופו מתפשטת ומטפסת על פניו. חרבונה מביט במחזה מוטרד בעליל, עד כה היה בן בריתו של המן, אך כדרכם של הרשעים, כאשר הבין כי כבר אי אפשר להפיק מידידו תועלת, העדיף למכור אותו, כמו החמאסניקים שמודיעים איפה החבר'ה, לכו תהרגו אותם. היטב הכיר את טיבו של רעהו הבוגדני, כאשר יוכנס לחקירה, הוא מיד יפצה את פיו ויאשים את חרבונה. ללא היסוס הוא יסגיר את כל רעיו ידידיו, שהשתתפו איתו בהתייעצות לברור מוות למרדכי. חרבונה הבין היטב שהשם שלו יהיה ברשימת היועצים. כדרכם של רשעים, שהידידות מונעת מהנוחיות, החליט בו במקום לגרום להמתתו של הידיד המן
בטרם יסגיר אותו כשותף למזימת הרשע. כמו כל אלה במשפט ביבי, שהם בעצמם היו רשעים, אף אחד לא חקר אותם, והם אמרו עליו דברים שלא היו ולא נברו. אך עדיין הוא מהסס, חושש לדבר בנוכחות הנבל, פן יקלוט מלשין עליו, וינקום בו מרורות במידה וינצל. אך למראה פני המן החפויות ומכוסות בבד האטום, קיבל אומץ, כי הנוכל הערמומי לא יכול לראות מי מדבר עם המלך. עדיין נותרה משוכה אחת. המלך ודאי יטמע, מניין לי מידע חסוי זה, ויחשוד שאני מאנשי סודו של המן. לאחר מחשבה קצרה, אורו עיניו. איזה מזל טוב יש לי. הרי לפני מספר שעות עמדתי לפני דלת ביתו, ושמעתי שהוא מסכם את התוכניות לתלות את מרדכי. זה אליבי מצוין. עליי להפלילו מיד בטרם יהיה מאוחר. בצעדי און נעמד לפני אחשוורוש. ברצוני למסור לך, אדוני המלך, מידע חשוב. כששלחת אותי לפני מספר שעות להביא את המן למשתה, צוטטתי לדברה מאחורי דלת הבית, ושמעתי שהוא מתכנן לתלות את האהוב שלך מרדכי על עץ, כדי שלא יפריעו במילוי מזימתו הנפשעת להרוג אותך. חרבונה הבחין שהמלך נוטה לקבל את העדות המרשיעה, מעודד בהצלחה, המשיך והוסיף שמן למדורה. בריא לי שהמן היה שותף במזימת בגתן ותרש להתנקש בחייך, כי הנה מיד כשנודע לו שמרדכי הציל אותך ממוות, הכין לו עמוד תלייה. מצחו של אחשוורוש נחרש קמטים, זיכרונות מן העבר צפו במוחו, השתלבו עם העדות של חרבונה, וכעת התחבר לו מדוע התאמץ המן כל כך להציל את בגתן ותרש מהגרדום. עתה הטיל חרבונה את מכת המחץ בעדותו. מכל פינה בעיר ניתן לראות את עמוד התלייה הגבוה שהכין למרדכי, אשר דיבר טוב על המלך. את המשפט האחרון חרבונה התעים באופן מודגש. הוא התכוון לומר שמרדכי דיבר טוב על המלך, אבל אחשוורוש טעה בהבנת הדברים. מה? ככה דיבר המנוול? שהעץ הזה טוב על המלך? ככה הוא אמר? חרון אפו גבר להשחית, ובניגוד להרגל הטוב להתייעץ עם שרים, נקט הפעם במהלך בלעדי, תלוהו עליו, פקד בזעם. היה זה שיעור מהלב בדרכי השגחה העליונה. סמכות המלך להוציא אדם להורג ללא אישור השרים ניתנה לו על ידי מי? על ידי המן עצמו, כשהוא זמן בן חלב להרוג את ושתי באמצעות החוק הזה. כבר לפני 9 שנים הכינה ההשגחה העליונה את התשתית להרוג את הצורר על ידי הצורר בעצמו. תבוא חרבום בליבום וגשתותם תשוברנו. עוד קצת או שנשאיר את זה לאחרי הצהריים? אתם עייפים, לאחרי הצהריים. אז איך תולים את הצורר ומה היה עד הסוף? נמשיך אחר הצהריים. הרי אני מכוון לקיים מצוות חכמים, אבל לפני שאני מכוון לקיים מצוות חכמים, ליהודים היית אורה, אורה שמחה וששון בעיקר. ליהודים היית אורה, אורה ושמחה וששון בעיקר. כן, כן, תהיה לנו אורה ושמחה וששון בעיקר. איי איי, כן, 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 תהיה לנו אורה ושמחה וששון בעיקר. איי איי, כן, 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 תהיה לנו אורה ושמחה וששון בעיקר. איי איי, כן, כן, תהיה לנו אורה ושמחה וששון בעיקר. איי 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 המן. איי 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 איי. כן יעבדו כל אויביך השם במהרה בימינו, אמן. רבי חנניה בן גרשי אומר